פרשת שבוע, פרשת יתרו שקראנו, ויחן שם ישראל נגד ההר, אחדות, בלי זה אין תורה. הקדוש ברוך הוא אומר, אם אין ויחן, לכו הביתה. כל ההכנות שעשיתם, 10 מכות, קריאת ים סוף, הביתה, לא רוצה אף אחד פה. כולם ללכת, אין תורה. מה? אין תורה, הביתה. תורה בלי אחדות זה לא תורה. תורה בלי שלמות של עם, שיהיה עם מאוחד. למה הקדוש ברוך הוא עשה שעם ישראל יהיו? למה צריך את זה? למה צריך כל ישראל ערבים זה לזה? בשביל מה? למה אני צריך ערבות על כולם? תעזוב אותי, נו, אני לא מסתדר עם עצמי, אני צריך להיות ערב שלו, שהוא ישמור תורה ומצוות. כולם קיבלו ערבות, רבותיי, חתמת ערבות על כל כלל ישראל. למה אני צריך את זה? כי בלי זה אין תורה. כי אם כל אחד ידאג רק לעצמו, רבותיי, אנחנו חס ושלום כמו כל הגויים. גוי דואג רק לעצמו. אצל פרעה מה כתוב? תראו מה כתוב את הלשון אצל פרעה. וירדוף. איך הוא רדף אחרי עם ישראל? אצל פרעה כתוב שכשהוא רדף אחרי בני ישראל, כתוב בלשון הזאת תורה של זה קיצור, אצל פרעה כתוב בלב אחד כאיש אחד, ובעם ישראל כתוב כאיש אחד בלב אחד. מה ההבדל? אצל הגוי מה שמאחד אותם זה רק לב אחד. מה שמאחד אותם זה לב, זה הרצונות. כל עוד הרצונות שלנו ביחד אנחנו מאוחדים. ברגע שהתפרדו הרצונות כולם נפרדים. אצלנו זה כאיש אחד בלב אחד. זה מתחיל מהאיש אחד. זה לא מלב אחד כאיש אחד, אלא כאיש אחד בלב אחד. זאת אומרת, אצל עם ישראל רבותיי זה לא צריך להיות כמו כל הגויים. מה מאחד אותנו? האינטרס. ברגע שיש אינטרס משותף, אז אנחנו חברים, נגמרו האינטרסים, אז יאללה, כל אחד מתחיל חרבו דרבו, אחד אוכל את השני. לא! כאיש אחד בלב אחד. כאיש אחד בלב אחד, רבותיי, נעשה ונשמע כאיש אחד בלב אחד, רבותיי, האחדות הכי גדולה שיכולה להיות. לא משנה מי אתה, למה אתה, איך אתה נראה, מה שאתה, אנחנו אחד. אנחנו אחד, אני דואג לך, אתה דואג לי, אמת. אחד למען כולם, כולם למען אחד, לא בתור סיסמה, אלא בתור אמת, שזה כמו שצריך להיות. זה סגולה, רבותיי, להציל את האדם מפורענויות בעולם הזה. מי מאיתנו לא צריך, רבותיי, בתקופה כזו קשה? שאנחנו שומעים כאלה דברים נוראים, ועכשיו שומעים, אני לא יודע, איראן, שמיראן, כל הזבאלה האלה, חיזבאלה, מיזבאלה, כל החיריה האלה, הרמות של הזבל האלה, הרשעים הארורים האלה. כמה סייעתא דשמיא צריך? כמה צריך להרבות בשלום? למעבד עובדא דאהרון, להיות אוהב שלום. רודף שלום, אוהב את הבריאות ומקרבן לתורה, לשנוא את המחלוקת, להתרחק מנה כבורח מנה אש, מחלוקת אותיות חלק מוות בר מנה. לדעת שמחלוקת זה אש ומחלה טובים, חלה טובים, חלה, כמו שראינו אצל פרשת קורח שמה, שכשהאדמה שאהבה אפילו תינוקות, וחזל אומרים, תינוקות? בכלל לא דנים אותם. אבל בשעה שיש בר מנן מחלוקת, אינדרלמוסי הבא לעולם ומאבד קטנים, גדולים, לא מבחינה, לוקחת את כולם. זה נורא והיום. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אנחנו צריכים להידבק בשלום, שזה המציאות של שלמות. לא מצא הקדוש ברוך הוא מחכים, מחזיק טוב ברכה אלא השלום, שנאמר השם עוז לעמו ייתן השם וברך טובו ושלום. אז השלום והשלמות זה קודם כל בינינו להבינו שבשמיים, כמו שאמרנו שהמזבח עושה שלום בישראל אביהם שבשמיים, אבל לא לשכוח את החלק השני של המזבח. עושה שלום בינך לבין אביך, אבל אל תשכח גם. מי שעושה שלום בין אדם לחברו זה קל וחומר ממזבח, זה עוד יותר. מזבח זה רק אבנים שלא מבינות, אבל חבר שלך, כמו שרש"י אומר גם על ההמשך, ולא תעלה במעלות על מזבחי אשר לא תגלה רבתיך עליו. מה פירוש? אומר רש"י, איך עושים למזבח מדרגות? לא, יש רמפה. זה נקרא כבש. מה זה כבש? רמפה, חלק. עלייה משופעת. למה לא עושים מדרגות? אומר רש"י, ולא תעלה במעלות, אסור לעלות במדרגות. למה? שלא תגלה ערוותך עליו.
מתוך הרחבת פסיעותיך זה גילוי ערווה. שואל רשי, ריבון העולמים, מי עולה במדרגות? מי עולה שם? כהנים. ועלו הכהנים לובשים ג'לביה, אבל משנחת יש מכנסיים, ועשה להם מכנסיים נכנסות בשר ערווה. אז איזה גילוי ערווה יש כאן? אלא כאילו יש כאן גילוי ערווה. לרחבת פסיעות זה לא מתאים. אומר רשי, ומה אבנים הללו, עוד פעם, ומה אבנים הללו? שאינן מבינות ואינן רואות ואינן מקפידות על ביזיונן, אמרה תורה, לא תעלה במעלות, כי זה בושה. חברך שהוא בדמות יוצרך ומקפיד על ביזיונו, על אחת כמה וכמה. שמעתם מילים? שאנשים נשקים לחם, נשקים זה, נשקים הכל, לחבר שלו בא נותן בוקס בתוך העין. מה אתה מנשק לחם, יא חרבת כולך, אתה לחם הוא מנשק, את החבר שלו מרביץ לו. תגיד לי, אתה באמת בן אדם רציני? לא נותן לחבר שלו בוקס, עושה לו עוד יותר מזה. פוגע בו, מה שנקרא, מכיר ראו בסתר, הוא מדבר עליו מאחורי הגב, דברים שגורמים לו לנזק אחר כך. למה? אני אסיים במדרש, שאומר, שלעתיד לבוא באות כל החיות אצל הנחש, ואומרות לו, נחש, נחש. למה אתה כזה רשע? מה עשיתי? מה עשית? ויש לך. אריה טורף, דורס ואוכל. דוב דורס ואוכל. נמר דורס ואוכל. אתה מה עושה? נושך בן אדם, נושך סוס, נושך עקבי סוס ויקפול ברוחבו אחור, עוזב בורח. בשביל מה עשית את זה? אתה לא אוכל, אתה מקיש והולך. בשביל מה? אמר להם על הנחש, עד שאתם באים אליי, תלכו אצל בעל הלשון. ומה יתרון לבעל הלשון? עד שאתם באים אליי לחוזר בשון הרע, שיענה לכם למה הוא דיבר בשון הרע, אחרי זה אני אענה לכם. כך אומר המדרש. זאת אומרת שמישהו בעל לשון הוא יותר גרוע גם מהנחש, כי אפילו הנחש נתלה בו. כל אחד מאיתם לא צריך לדעת. להסתכל על הטובות של השם ולהחזיר לו טוב. לא להיות כפוי טובה. לא להיות אחד כזה שלהגיד מה אני אעשה, אני ככה, אני כזה. תעבוד על עצמך. אל תהיה בגדר הלכה לקה ושילם, אל תהיה כמו ההוא עם חלב נחום, אל תהיה מדרוב. תלמד להשתנות, תלמד להכיר את עצמך ונראות איפה תהיית. ותלמד, יסוד גדול כל אחד מאיתנו ללמד כמו שאמרנו. רוצים סגולה לאריכות ימים? רוצים להינצל מחבלו של משיח? זה הסגולה, סגולה גדולה. תהיה מקרב ואל תהיה מרחק. תהיה מקרב, תהיה תמיד המגשר, המפשר. תהיה תמיד אותו אחד ש... לא זה שיוצר את המריבות האלה, אדרבה, זה המאחד ולא המרחיק והמפלג חלילה. כל אחד מאיתנו רבותי שלו את הכוחות הללו, דו לכם, אנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב. זה השורש שלנו, זה משם הבנו. מהצוב, מהמקום הטוב הזה. למה ללכת לדרכו של עזיו וישמעאל, הרעים והחטאים האלה, לשם מאוד. כל אחד מאיתנו יתחזק בדברים הללו, בין בן אדם לקברו, בין בן אדם למקום. רק עושה לך טוב, אתה תהיה מושלם. אז ודאי רבותיי, כולנו בעזרת השם נזכה להינצל מחבלו של משיח. כל עם ישראל כולו בעזרת השם בארץ, בארץ ובעולם. ברור העולם, השתבח שמו ותלד, היום היה ט"ו בשבט. ט"ו בשבט היה היום, עדיין נערה שלו איתנו. יום גדול, חג לילנות, לכל דיני תרומות ומעשרות, ואדם עץ השדה ודאי. אז אני אמרתי להם אתמול שדיברנו פה, אמרתי, תראו רבותיי, בשביל שיגדל עץ טוב. יש כמה עבודות שנדרשות. עם ישראל זה העצים, עם ישראל הם העצים, הם הגן של הקדוש ברוך הוא. אנחנו המבחר הבריאה, אז ודאי שאם הקדוש ברוך הוא ודאי רוצה שהאדם יצמח, הוא צריך לעשות פירות, אדם נמשל לעץ, כי האדם עץ השדה. אז כולנו עצים של הקדוש ברוך הוא, כגן השם, כארץ מצרים, אז כדי שהפרי יעשה פירות יש כמה עבודות שנדרשות. אחד העבודות מהם? צריך לסלק מזיקים. לסלק עכברים, לסלק כל מיני מזיקים, לסלק כל מיני ריסוסים. אז כשהעץ הזה יגדל, ריבונו של העולם, צריך לסלק את המזיקים האלה, כל הישמעאלים האלה, כל הרשעים האלה. צריך לעשות להם הדברה אחת ולתמיד. בורא עולם ידביר אותם מן העולם. יאבד אותם מתחת שמי השם. נשמע בעזרת השם במפלת שונאינו. אלף הרכב ואלף הסוסים. ואנחנו בשם אדוני נזכיר. בעזרת השם בקרוב נשמע שהם הקרעו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. נזכה כולנו בעזרת השם לבשורות טובות. זכה לגאולה שלמה, זכה לכבד האחד את השני, זכה לתקן את הדרכים שלנו, להטיב אותם, באמת להתקרב לאבינו שבשמיים. גאולה שלמה בקרוב, אמן.